השיעור שנראה היום הוא על מסכת ברכות דף ח'. הגמרא הביאה בדף הקודם שישנו זמן מסוים שהוא עת רצון לתפילה, והזמן הזה הוא בשעה שהציבור מתפללים. רבי יוחנן בשם רבי שמעון בר יוחאי למד זאת מהפסוק ואני תפילתי לך השם עת רצון. אנחנו רואים שישנו זמן מסוים שהוא עת רצון. הגמרא ממשיכה ומביאה עוד שתי מקורות לעניין זה. רבי יוסי ברב חנינא מביא מקור מהנביא בישעיה. כה אמר השם בעת רצון עניתיך. רבחה ברב חנינא מביא מקור שכתוב אין כל כביר ולא ימאס, וכתוב פדה בשלום נפשי מקרב לי כי ברבים היו עמדי, כאשר התפילה היא תפילת רבים. והגמרא מביאה את דברי רבי נתן בברייתא שגם כן אומר כך, והוא ממשיך ודורש מהפסוק שפדה בשלום רומז גם לתורה ולגמילות חסדים. מסביר רש"י שהתורה היא דברי שלום וכל נתיבותיה שלום, וגם גמילות חסדים נקראת שלום היות והיא מביאה לידי שלום ואחווה. ואומר הפסוק פדה בשלום נפשי כי ברבים היו עמדי. אמר הקדוש ברוך הוא כל העוסק בתורה ובגמילות חסדים ומתפלל עם הציבור מעלה אני עליו כאילו פדעני לי ולבניי מבין אומות העולם. אומר ריש לקיש מי שיש לו בית הכנסת בעירו והוא איננו הולך לשם להתפלל נקרא שכן רע, והוא גם גורם גלות לו ולבניו. והגמרא מביאה שהוא לומד את זה מהפסוק בירמיה שכתוב שם על כל שכניי הרעים, ובהמשך כתוב שם הנני נוטשם מעל אדמתם, ומדובר שם על מי שלא בא לבית הכנסת להתפלל. הגמרא ממשיכה שמי שמשכים לבית הכנסת בבוקר ומעריך לשהות שם בערב זוכה לאריכות ימים, עד כדי כך שהגמרא מביאה שסיפרו לרבי יוחנן שישנם סבים בבבל, והתפלל רבי יוחנן הרי כתוב בפסוק למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה, ומשמע שרק בארץ ישראל מאריכים ימים. לאחר שסיפרו לרבי יוחנן שאותם סבים משכימים לבית הכנסת ומאריכים בשייתם שם בערב, אמר רבי יוחנן שבוודאי בזכות זה הם זכו לאריכות ימים. וכך גם היה רגיל רבי יהושע בן לוי לומר לבניו תשכימו בבוקר לבית הכנסת ותאריכו לשהות שם בערב כדי שבזכות זה תזכו לאריכות ימים. והמקור לכך אומר רבחה ברבי חנינא מהפסוק במשלי אשרי אדם שומע לי לשקוד על דלתותיי יום יום לשמור מזוזות פתחיי, ומיד לאחר מכן כתוב כי מוציא מצא חיים. עוד הלכה אומר רב חיסדא שאדם ייכנס שני פתחים בבית הכנסת. מסבירה הגמרא שבוודאי אין הכוונה כפשוטו שהוא יצטרך להיכנס דרך שתי פתחים לבית הכנסת, אלא הכוונה שהוא ייכנס שיעור שני פתחים ולאחר מכן יתפלל. ונחלקו הראשונים מהי הכוונה בדין הזה שצריך להיכנס לבית הכנסת שיעור שני פתחים. השולחן ערוך בסימן צדיק סעיף כ' מביא 3 דעות מהראשונים, ומסיים השולחן ערוך שנכון לחוש לדברי כולם, והוא אומר כך: ייכנס שיעור שני פתחים ואחר כך יתפלל. יש מפרשים, שזו דעת הראש, שיעור שני פתחים הכוונה היא להיכנס פנימה מרחק של שני פתחים, דהיינו 8 טפחים ייכנס לפנים שלא ישב אצל הפתח, שנראה כמסור ישיבת בית הכנסת. מוסיף השולחן ערוך שלפי דעה זו אם יש לו מקום מיוחד אצל הפתח אין בכך כלום, משום ששם זה מקומו, אין זה נראה כמסוי. ויש מפרשים, שזו דעת המהר"ם מרוטנבורג, שהטעם מפני שמביט לחוץ ואינו יכול לכוון, ולפי זה אומר השולחן ערוך אם אינו פתוח לרשות הרבים אין בכך כלום, אין את החשש שהוא יביט החוצה. ויש מפרשים שלא ימהר להתפלל מיד כשנכנס, אלא הכוונה שישהה שיעור שני פתחים ורק אז הוא יתחיל להתפלל. מסיים השולחן ערוך ונכון לחוש לכל הפירושים. הגמרא ממשיכה ומביאה 5 הסברים על הפסוק בתהילים על זאת תתפלל כל חסיד אליך לעת מצוא. על איזו מציאה מדבר כאן דוד המלך ואומר שעליה מתפלל כל חסיד? ההסבר הראשון אומר רב חנינא לעת מצוא זו אישה, וכמו שכתוב במשלי מצא אישה מצא טוב.
אגב כך, מספרת הגמרא שבמערבה, בארץ ישראל, כאשר אדם היה נושא אישה, היו אומרים לו מצא או מוצא. והתכוונו לרמוז לו כי כעת עומדות לפניו שני דרכים. האחת, מצא, ועל דרך שכתוב בפסוק מצא אישה, מצא טוב. והשנייה היא מוצא, ועל דרך שכתוב בפסוק הוא מוצא נמר ממוות את האישה. ורמזו לו שכעת עומדות לפניו שני האפשרויות, ובידו לבחור במה הוא יזכה. הסבר שני אומר רבי נתן, שלעת מצוא הכוונה היא לתורה, וכמו שכתוב בפסוק כי מוציא מצא חיים. ועל זה התכוון דוד המלך כאשר הוא אמר התפלל כל חסיד אליך לעת מצוא. הסבר שלישי אומר רב נחמן בר יצחק, לעת מצוא הכוונה היא למותו של האדם. וכמו שמצאנו שכתוב בתהילים למוות תוצאות, והגמרא מביאה ברייתא שהמילה תוצאות היא בגימטריה 903, ורומז לכך ש903 מיני מיתה נבראו בעולם, כאשר מתוכם ישנם מיתות קשות שיש בהם איסורים, כמו לדוגמה אסכרה, וישנם סוגי מיתות שאין בהם הרבה איסורים, כאשר הקלה מכולם היא מיתת נשיקה. ועל זה התכוון דוד המלך כאשר הוא אמר התפלל כל חסיד לעת מצוא. הסבר רביעי אומר רבי יוחנן, לעת מצוא זו קבורה, וכמו שכתוב השמחים אלי גיל יסיסו כי ימצאו קבר, וכמו שנוהגים האנשים לומר ליבאי אינש רחמה, שהאדם יבקש רחמים אפילו עד זיבולה בתרייתא. אומר רש"י שיהיה לו שלום כל ימי חייו, ואפילו ביום קבורתו עד השלכת עפר האחרונה שבכיסוי קבורתו. ועל כך לפי ההסבר הזה התכוון דוד המלך שמתפלל כל חסיד. הסבר חמישי אומר מר זוטרא, שלעת מצוא הכוונה היא לבית הכיסא, שמאחר שהקרקע שבבבל הייתה מלאת מים ואי אפשר היה לחפור מבורות, היו צריכים להתרחק עד השדות, וזה הכוונה התפלל כל חסיד אליך לעת מצוא. מסיימת הגמרא שבארץ ישראל אמרו שההסבר הזה הוא עדיף מכולם. מסבירים המפרשים היות ואפשר להגיע על ידי כך לאיסור בל תשקצו, וכן להימנע מתפילה ומלימוד תורה. הגמרא ממשיכה לדון על המעלה שיש בלימוד התורה כאשר לומדים באופן שיגיע לידי הלכה למעשה. וכך מסביר רב חיסדא את הפסוק, ואוהב השם שערי ציון מכל משכנות יעקב. אוהב השם שערים המצוינים בהלכה, כאשר הציבור עוסק שם בענייני הלכה, יותר מבתי כנסיות ומבתי מדרשות. וכפי שאמר רב חייא ברמי בשם אולה, מיום שחרב בית המקדש, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו אלא 4 אמות של הלכה בלבד. ואומר אביי שבהתחלה הוא לא היה מקפיד להתפלל דווקא במקום שבו הוא לומד, אבל לאחר שהוא שמע על כך, הוא היה מתפלל רק במקום שבו הוא למד. והגמרא מספרת שרבי ימי ורבי יאסי, אף על פי שהיו 13 בתי כנסיות בטבריה, הם היו מקפידים להתפלל דווקא בין העמודים שעל גביהם עמד בית המדרש שבו הם היו לומדים. מימרה נוספת בשם אולה, לעולם ידור אדם במקום רבו, שכך הוא יהיה יותר מושפע מרבו. והראיה היא שכל לוט ששימי בן גרה שהיה רבו של שלמה המלך היה חי, לא נשא שלמה את בת פרו. ומה שכתוב בברייתא אחרת על ידור אדם במקום רבו, שם מדובר כאשר הוא אינו כפוף לרבו והוא לא ישמע לו, ואז כפי שרש"י אומר מוטב שיהיה שוגג ואל יהי מזיד. הגמרא ממשיכה באיסור שיש לצאת מבית הכנסת בשעת קריאת התורה, ואומרת שהפסוק ועוזבי השם יכלו נאמר על המניח ספר תורה ויוצא. מספרת הגמרא שבין גברא לגברא, בין עלייה לעלייה, רבי אבאו כן היה נוהג לצאת. מסתפק רב פאפא ונשאר בתיקו, מה הדין לצאת בין פסוק לפסוק. רב ששת כאשר הוא רצה ללמוד בעניינים אחרים, הוא היה מסב את ראשו לכיוון אחר מהספר תורה, ואז הוא היה לומד. השולחן ערוך בסימן קמ"ו סעיף א' פוסק, אסור לצאת ולהניח ספר תורה כשהוא פתוח, אבל בין גברא לגברא שפיר דמי. אומר המשנה ברורה שזה דווקא אם נשארו אחריו 10 אנשים בבית הכנסת, ודווקא כאשר הוא כבר שמע קריאת התורה, או שדעתו לבוא מיד, וגם זה לא מותר כי אם כשהוא לצורך גדול. הגמרא ממשיכה בחובת קריאת 2 מקרא ו1 תרגום. לעולם ישלים אדם פרשיותיו עם הציבור 2 מקרא ו1 תרגום, ואפילו עטרות ודיבון.
הכוונה היא שאפילו מילים כאלה שאין עליהם תרגום צריך לקרוא אותם 3 פעמים. שכל המשלים פרשיותיו עם הציבור מעריכים לו ימיו ושנותיו. ומתי היא החובה לקרוא את 2 מקרא ו1 תרגום? הגמרא מביאה שרב ביבי בר אביי חשב להשלים את כל פרשיות השנה בערב יום הכיפורים. אמר לו חייא ברב מדיפתי, בערב יום הכיפורים אין זמן לקרוא את כל הפרשות, הרי כידוע יש מצווה לאכול כל היום. הוא חשב אחר כך להקדים ולקרוא בתחילת השנה את כל הפרשות של השנה. אמר לו ההוא סבא, גם זה אי אפשר, כי שנינו ובלבד שלא יקדים ושלא יאחר. וכמו שאמר רבי יהושע בן לוי לבניו, תשלימו את הפרשות של 2 מקרא ו1 תרגום ביחד עם הציבור. על פי הגמרא שלנו, פוסק השולחן ערוך בסימן רפ"ה סעיף א' ואומר, אף על פי שאדם שומע כל התורה כולה כל שבת בציבור, חייב לקרות לעצמו בכל שבוע פרשת אותו השבוע, 2 מקרא ו1 תרגום, אפילו עטרות ודיבון. אומר המשנה ברורה, היינו שלא יקדים לקרות קודם אותו שבוע, וגם לא יאחר. זה צריך להשלים פרשיותיו עם הציבור, וכל המשלים פרשיותיו עם הציבור, מעריכים לו ימיו ושנותיו. וממתי מתחיל הזמן בשבוע, שבו אפשר כבר להתחיל לקרוא 2 מקרא ו1 תרגום של אותה השבת? אומר השולחן ערוך בסעיף ג' מיום ראשון ואילך חשיב עם הציבור. אומר המשנה ברורה את הסיבה שמובאת כאן בתוספות ובעוד ראשונים, כיוון שמתחילים במנחתא דשבתא לקרוא פרשת שבוע הבא, נחשב שוב הקורא כקורא עם הציבור. ואם כן אומר המשנה ברורה, מה שכתב המחבר מיום ראשון ואילך, לאו דווקא הוא, אלא ממנחה בשבת שמתחילים לקרוא את הפרשה של השבת הבאה, אפשר להתחיל לקרוא 2 מקרא ו1 תרגום. מביא עוד המשנה ברורה, שכמה אחרונים כתבו דמן המובחר לקרותה בערב שבת. ועיין בשערי תשובה ובספר מטה יהודה כתב, דאם הוא קורא מתחילת השבוע והלאה, הוא גם כן בכלל מצווה מן המובחר, וכמו שכתב בבית יוסף דמוכח כן מדברי הרמב"ם. וכן בספר מעשה רב כתב בהנהגת הגאון מווילנה, שהיה נוהג תכף אחר התפילה בכל יום לקרוא מקצת מהסדרה 2 מקרא ו1 תרגום, ומסיים בערב שבת. והגמרא ממשיכה עם עוד 2 הוראות שהוא נתן לבניו. כאשר אתם שוחטים עוף, תיזהרו בוורידים כשיטת רבי יהודה שאומר, עד שישחוט את הוורידים, שכדי שיוכלו להכשיר את העוף על ידי המליחה, צריך להקפיד לחתוך את כל הוורידים ולא להשאיר ורידים מחוברים. וגם תיזהרו בכבודו של זקן תלמיד חכם, ששכח את תלמודו מרוב זקנותו. שהרי מצינו שגם את שברי הלוחות, אף על פי שהם היו שבורות, היו מניחים אותם בתוך הארון. ותלמיד חכם זקן ששכח את תלמודו, הוא בבחינת שברי לוחות. הגמרא מביאה הוראות ועצות נוספות שנתנו תנאים ואמוראים. רבא אמר לבניו, כאשר אתם חותכים בשר, אל תחתכו על גב היד. יש אומרים משום הסכנה, שמא הוא יחתוך את ידו, ויש שאומרים משום קלקול סעודה, שמא יצא ממנו אפילו מאדם, וילכלך וימאיס את האוכל. עוד הוא אמר להם, אל תשבו על מיטת הרמית. והגמרא מביאה 3 פירושים מה הכוונה. הפירוש הראשון הוא שהוא התכוון להגיד להם שלא ילכו לישון בלא לקרוא קריאת שמע, כדי שמיטתם לא תהיה דומה למיטה של הרמית. ההסבר השני הוא שהוא התכוון לומר להם שהם לא יתחתנו עם גיורת הרמית. ההסבר השלישי הוא כפשוטו, שהוא התכוון לומר להם שהם לא ישבו על מיטה של הרמית, ומשום המעשה שהיה לרב פאפא. והגמרא מספרת שרב פאפא הלך פעם לביתה של הרמית, והיא ביקשה ממנו, כיבדה אותו, לשבת על המיטה. ורב פאפא הבין שייתכן שהיא באה להכשיל אותו. הוא אמר לה, אני לא מוכן לשבת עד שתגביעי את המיטה. והגביעה את המיטה ומצאו שם תינוק מת, שהיא תכננה להאשים את רב פאפא בהריגתו. ומכאן אמרו חכמים, אסור להישב על מיטה ארמית. רבי עקיבא אומר שישנם 3 הנהגות שהוא אוהב אצל המדעיים. הם חותכים את הבשר רק על גבי השולחן, וכמו שהגמרא הביאה קודם, שזה דבר מגונה לחתוך את הבשר על היד, כאשר הם נושקים על גב היד, אומר רש"י שזו דרך חשיבות, וכשהם מתייעצים אחד עם השני, הם יוצאים לשדה כדי שלא יאזינו להם. ורבן גמליאל אומר ש3 דברים הוא אוהב אצל הפרסיים. הם צנועים באכילתם, הם צנועים בבית הכיסא, והם צנועים בתשמיש המיטה. יחד עם זה, רב יוסף מפרש את הפסוק שנאמר בישעיה על הפרסיים, אני ציוויתי למקודשי,
מקודשי זה לשון של זימון, שהם מזומנים, ואומר רב יוסף אלו הפרסיים שהם מקודשים ומזומנים לגיהנום. חוזרת כעת הגמרא לנושא של המשנה שלנו, עד מתי הזמן שבו אפשר לקרוא קריאת שמע של לילה, ואומר רב יהודה בשם שמואל שהלכה כרבן גמליאל שאפשר לקרוא עד עלות השחר, וכפי שהגמרא כבר אמרה שגם חכמים מודים לרבן גמליאל שמעיקר הדין הזמן הוא עד שיעלה עמוד השחר, וכל מה שהם אמרו עד חצות הוא רק כדי להרחיק את האדם מן העבירה. הגמרא כעת מביאה שתי דעות מה רבי שמעון בר יוחאי אמר. הדעה הראשונה סוברת לפי הפירוש של תוספות שהיום מתחיל רק בנץ החמה, ואף על פי כן לפעמים אדם יכול לקרוא קריאת שמע לאחר עלות השחר לפני נץ החמה, וזה כבר נחשב שהוא קרא קריאת שמע של יום. והסיבה לכך היא שאף על פי שאומנם לגבי כל התורה כולה היום מתחיל מנץ החמה, אבל לגבי קריאת שמע של שחרית התורה הרי תולה את זה בשעת קימה ובקומך, והיות וישנם אנשים שמשכימים לקום כבר בעלות השחר, אפשר מאז לצאת ידי חובה של קריאת שמע של יום. ועל זה אומר רב אחא בר חנינא בשם רבי יהושע בן לוי שהלכה כרבי שמעון בר יוחאי. לעומת זאת הדעה השנייה מביאה בשם רבי שמעון בר יוחאי שאמר משמו של רבי עקיבא להפך. לגבי כל התורה כולה הלילה מסתיים בעלות השחר ואז מתחיל היום, ואף על פי כן עניין מצוות קריאת שמע, אם אדם קורא קריאת שמע לפני נץ החמה אפילו שכבר היה עלות השחר, הוא יצא ידי חובה של קריאת שמע של לילה. והסיבה לכך היא היות והתורה לא תלתה את מצוות קריאת שמע ביום ובלילה, אלא בזמן שאנשים שוכבים וקמים, בשוכבך ובקומך. והיות וישנם אנשים שישנים גם אחרי עלות השחר, זה עדיין נקרא ובשוכבך, ואפשר לצאת ידי חובה של קריאת שמע של לילה. ולפי הדעה הזו, על זה אמר רבי יחא ברבי חנינא בשם רבי יהושע בן לוי שהלכה כרבי שמעון בר יוחאי. בשיעור הבא אנחנו נביא דברי השולחן ערוך שפוסק שכאשר האדם הוא אנוס, אז הוא יכול לקרוא קריאת שמע כמו שתי הדעות הללו.